שלום רב, אנחנו פותחים את פרשת ויקרא, ואנחנו בעצם נמצאים שבת לפני חג הפסח, שבת שלפי המסורת היהודית נקראת שבת הגדול, שהיא בעצם השבת שבה עושים את החזרה הגנרלית לקראת ליל הסדר, עוברים על כל ההגדה, ובעצם מזכירים את התכנים של ההגדה, מתארגנים עם הפירושים להגדה, ובעצם יוצרים את ההכנה הבסיסית לליל הסדר. אה, המילה שבה נוחז היא המילה ויקרא. המילה הראשונה. המילה הזאת של הקריאה, שמבוססת על השורש קריאה, היא בעצם הרגע שבו נקראת, יש את הנקודה שבה אדם, איש או אישה, מרגיש, שהופנתה אליו קריאה, קריאה של שליחות, קריאה של תיקון, ובאותו הרגע הוא נערך כדי לעשות את הדברים שדרושים לעמדה הזאת שנענית, להגיד הנני ולהיענות בקריאה לתיקון או בקריאה להיענות, בקריאה למעשה השליחות. ומעניין שדווקא פרשת ויקרא, עם האלף הקטנה הזהירה שבאה בסוף האות ויקרא, היא זאת שמחוברת גם להקמת המשכן וגם להתקדמות ולהתכווננות לליל הסדר. אז אני אומר כאן רק מילים קצרות. אנחנו יודעים שהרעיון של האות א' היה רעיון מאוד מאוד מרכזי בספקולציות מיסטיות במסורת היהודית. האלף שהיא גם האחד, האלף שהיא גם יכולה לייצג את האור, את האינסוף, האלף שפותחת את שם היה, עוד שהמראה שלה הוא מראה יוצא דופן, ויש שראו בה דמות של שואב הנושא שני דלי מים על כתפיו, יש שראו בדמות אדם מהלך, לא סתם גם א' מככבת כל כך בכל, אולי אחת האותיות הדומיננטיות ביותר בלוגויים, בכל רחבי ישראל, אם זה אוניברסיטה ואם זה אגד ואם זה כל דבר אחר. אז האלף הזאת, האלף הזעירה, היא העמדה של הקטנת האגו מול האלוהות. הרי בעצם למעשה אנחנו מסתכלים על הדרשות המפורסמות שמופיעות אצל רבי אברהם אבולעפיה, ומיוצגות גם אצל המגיד ממזריץ', ועל הכיסא כדמות אדם. כלומר, כשיחזקאל הנביא רואה את ההתגלות, ונזכור מהו מעשה ההתגלות שיחזקאל רואה אותו, הוא רואה אותו כנביא של חורבן, בקהילה של אנשים שהוגלו לבבל כפליטים, אנשים שהם במצב של פוסט-טראומה, של שורדי חורבן, כאשר הוא יודע שהבית הראשון נמצא בתהליכי חורבן, כלומר יש טראומה מתמדת והבית הולך לחרוב לגמרי, ובסיטואציה הזאת נפתחים השמיים ביושבו על נהר כבר, והוא רואה מראות אלוהים. ובאותה סיטואציה שהוא רואה את מעשה המרכבה מתקדם והולך כלפי מעלה, הוא ברגע מסוים רואה, הוא מגיע לגבול הסיבולת ויכולת הראייה שלו, הוא רואה רקיע כעין הקרח הנורא, ומעליו הוא רואה כיסא, ועל הכיסא כמראה דמות אדם. מכאן הוא כבר לא יכול לראות, בעין במבט בצפייה ישירה, הוא מתעלף ושומע קול. והקול הזה מדבר אליו ואומר לו, בן אדם, עמוד על רגליך, קום ואדבר אותך. והוא שולח אותו לבית המרי, ואומר לו שייתכן שהם לא ירצו לשמוע, ולכן הוא קורא את שמו יחזקאל. הוא צריך להיות חזק מול האנשים שלא יקשיבו לו. באותה מידה זה הקול שמדבר אלינו בסוף פרשת ויקרא, כאשר משה נכנס אל המשכן, והוא שומע את הקול מדבר אליו מבין שני הקרובים. שני הקרובים שיכולים לייצג סמלים של זכר ונקבה, אבל יכולים לייצג גם סמלים של ישראל ויהודה, של בן יוסף ובן דוד, יכולים לייצג את כל מה שדורש מאיתנו אינטגרציות, חסד ודין. אז
הרחמים האלה, הם מתוכם בוקע הקול, והקול זקוק שיהיה לו קשב, והקול מהווה קריאה. הקריאה ליחזקאל בפרק א', דומה לקריאה לישעיהו בפרק ו', דומה לקריאה לירמיהו, נביא לגויים נתתיך. יש דרישה, יש קריאה, יש קולינג שמופנה אל האדם, והקולינג הזה, הקריאה הזאת, אותו קולינג שלאונרד כהן מצטט אותו בשירו With Calling, שהוא בעצם למעשה תוך כדי זה הורג גם את התפילה היהודית מי באש, מי בחרב, מי במים וכו', וגם את השאלה הגדולה, שמהי השליחות, מהו הייעוד, מהו הקולינג שאליו אנחנו נקראים עכשיו. לקראת ליל הסדר תשפ"א. לקראת ליל סדר שאנחנו בעצם מחויבים להתכנס לשולחן, כמעט בכל משפחה יש סכסוכים או בעיות או שאלות או הסכמות או האשמות הדדיות. לא כולם חדורי אותה דעה ואותה תפיסה בקשר לפוליטיקה ובקשר למציאות. כולם איכשהו באים מהעבר שרווי בסדר הסימבולי של היהדות ושמנסה איכשהו להתכנס לתוך הישראליות. כולם היו רוצים לחשוב את מחשבת העתיד ולבנות כאן חיים, חיים טובים, חיים ראויים, חיים ברי קיימא. איך בעצם בתוך המהלך הזה אנחנו בעצם מוצאים את הקדושה הנדרשת כדי להיכנס למשכן, ואת התבונה הנדרשת כדי לצאת מהמשכן לעולם שיש בו מציאות ריאלית וצרכים מתקוטטים. בשביל זה צריך להיות בהקשבה. והקשבה, לא רק הקשבה לקול המדבר אלינו בין שני הקרובים, היא באמת דורשת הקשבה אמיתית לקולו של כל אדם ואדם, ובעיקר היא דורשת, בפרט בהקשרים האלה של חג הפסח, שהוא חג הפדיון, חג החירות, וחג היציאה ממצרים. הוא דורש קשב לאלה שקוראים לנו ומבקשים מאותנו לעזור להם לצאת מבור שבי. ויכול להיות שיש קולות שמופנים אלינו מהעתיד, וגם הם דורשים מאיתנו להצליח לבנות את העתיד באופן שהוא יהיה בר קיימא. ויכול להיות שהאתוס הגדול של העבר, משה רבנו עצמו, והקול שהגיע אליו מבין הקרובים, דורש את ההתייצבות הזאת. אז הצעד הראשון הוא הצמצום של האלף. אותה אלף זעירה היא, האלף שבסוף היקרא. למה היא זעירה? כי פה אני מטה אוזן, כי פה אני מקשיב. אני מקשיב, ומשום כך אני יכול לנגן, ומשום כך אני יכול לדבר. משום כך אני יכול טיפה למתן, משום כך אני יכול להבין את הרעיון של הצורך להגיע להסכמות ולתובנות באופן שסולל את הדרך להיות בתוך הקדושה, לצאת ממנה ולחזור אליה, ולהבחין בעולמות ובממדים. אז כמראה דמות אדם, רבי אברהם אבולעפיה רואה את האלף כמייצגת את האלוהות, את האחד, האלף, שעליה גם טובה בורכס את סיפוריו, ואז נשארות האותיות דם, שהם בעצם למעשה בהתרוקנות של המרכיב הנשמתי, הרוחי, במרכיב הצלם, נשארת הגשמיות, נשאר הדם. אבל בעצם לא רק נשאר הדם שלנו, שאנחנו פשוט בני אדם בשר ודם, אלא במחיקת המרכיב האלוהי, אנחנו גם נשארים ממעגל הדמים, אנחנו נשארים עם הדם במשמעות של בין אדם לחברו ובין עם לעם. והדבר הזה הוא דבר שבעצם דורש מאיתנו את מזעור האלף של האדם כדי להקשיב לאלף האלוהית. האלף האלוהית שהיא באה בעצם לצמצם את מעגל הדם. ולמרות שאולי זה נראה שאפשר להתפתות לעמדות כאלה ואחרות שהן בעצם מלאות את אני ואפסי עוד, הדרישה הזאת שהכל יישמע בין שני הקרובים, יש בה הרבה מזעור עצמי, הרבה ענווה, הרבה קשב, הרבה רצון לתיקון. ומתוך זה אפשר להתקדם, לחגוג את הזמן הקדוש, את זמן הפסח. שבת שלום, אני מקווה שגם יהיה לנו שיעור לפסח, וסרט לכולם, שבת שלום וברכה.